שלום לכולם, אנחנו לומדים היום עם משנתו של בעל הסולם חלק מיצירה מדהימה שנקראת הקדמה לספר הזוהר. יש ספר שלם של הקדמות של בעל הסולם, אבל הסיום של הקדמה לספר הזוהר נותנת מענה לאחת השאלות הקשות שעולות מדי פעם בצורה לכמה אנשים זה ממש מפריע. מה כל העניין של האנטישמיות? ומי שמכיר את ההיסטוריה של ההתמודדות עם הנושא של האנטישמיות, בעיקר בתקופה המודרנית, אני יודע שאני הייתי צעיר ולמדתי בבית ספר, לימדו את פינסקר. פינסקר, לפני הרצל, שהיה מהראשונים של הציונות המדינית, כותב ספר שקרא לו אוטו-אמנציפציה. אוקיי? מי שלמד בחינוך הישראלי של פעם, אני לא יודע אם היום עדיין מלמדים את זה. אבל מה שפינסקר עשה, הוא בא ואמר, הוא אחד הראשונים שבעצם הגדיר בצורה את הפתולוגיה של אותו דבר שנקרא אנטישמיות. זה פתולוגיה, הוא הגדיר את זה כמחלת נפש, שיש לגוי מחלת נפש, כי זה פתולוגיה, זה התנהגות חסרת רציונל, שגורמת לאנשים לתפקד לא במיטבם, שקורה להם הפתולוגיה הזאת. כלומר, אנחנו רואים כשעמים ואנשים שהם אחוזי אנטישמיות, זה לא עושה להם טוב, וזה גורם להם נזקים קלים, קשים מאוד. ונסתכל למשל על גרמניה הנאצית, אם היא לא הייתה יוצאת בחמת זעם נגד היהודים, אז המדענים היהודים שהביאו את הניצחון לארצות הברית, היו מביאים את הניצחון לגרמניה. אז ההיסטוריה הייתה נראית אחרת. כי מיינשטיין היה נשאר בגרמניה, ואופנהיימר נשאר בגרמניה, ורוב המדענים הגדולים שהביאו את האטום לאמריקה היו נשארים בגרמניה, הסיפור של ההיסטוריה אולי היה אחר. ועוד כל מיני דברים אחרים. אז עכשיו אומר פינסקר, מה זה אומר שאנשים שונאים יהודים? והוא אומר, יש לנו דבר מאוד מוזר, שאתה רואה אנשים פעם שונאים את היהודים כי הם עשירים, פעם שונאים אותם כי הם עניים, פעם שונאים אותם כי הם כאלה ופעם כי הם כאלה. כלומר, זה לא רציונלי, כלומר, אתה רואה את השנאה האובססיבית נגד היהודים, ואתה רואה שזה ממש אובססיב קומפלסיב, זה סוג של אובססיה לא בריאה מבחינה נפשית, ואתה מנסה לשאול מה העניין. לא, זה מופיע בכל מיני מקומות, ופינסקר מביא את הרעיון שלו, מדוע ישנה שנאה כל כך אובססיבית, חולנית, ליהודים, כי היהודים שונים מכל האומות, וזה שלאומות, לכל האומות יש, לכל אומה יש ארץ משלה, למשל, לא כל היוונים חיים ביוון. אבל העיקרה ובניינה של האומה היוונית זה ביוון. נכון, יש מיעוטים יוונים בכל רחבי, בכל מיני מקומות, עוד היו אז בטורקיה, בארצות הברית, וכן הלאה, במערב אירופה, אבל אפשר לזהות, אנחנו היהודים, אין לנו מדינה, אין לנו ארץ משלנו, ואנחנו כמו רוח רפאים, וזה מבהיל את האנשים. מכיוון שנבהלים, בתת מודע הם מחפשים למה אני שונא את היהודים. אז אחד מביא איזה רציונל, הוא חייב להביא איזה הסבר לרגש, קודם הוא שונא, אחר כך בא הרגש. אוקיי, פינסקר טעה, כולנו יודעים, מכיוון שנעשה מאז פינסקר ניסוי פוליטי שאין כדוגמתו, שבסופו, בתהליך הניסיון הזה, קמה הציונות המדינית, הפוליטית, הוקמה מדינת ישראל, וכרגע אנחנו רואים שיש, הנה, פינסקר עכשיו, יש לך עכשיו בקרה על הניסוי שלך. החלק אולי הגדול של העם היהודי יושב בארץ ישראל, יש קהילות יהודיות ברחבי העולם, המקור, השורש, העוצמה זה בארץ ישראל, ולפי התיאוריה של פינסקר, הגויים אמורים עכשיו לאהוב אותנו. וכמו שהם שנאו אותנו בצורה אובססיבית, כך אנחנו רואים את הגויים שונאים את ארץ ישראל ואת מדינת ישראל, את המדינה היהודית, בצורה אובססיבית, חולנית, שממש זה מעבר ל... זה ממש מחלה פתולוגית קשה מאוד, והרבה אנשים לוקים במחלה הזאת, וזה גורם להם לתפקד גרוע מאוד,
ואם נשים לב בהיסטוריה של מדינת ישראל, האויבים שלנו מכל הכיוונים, כמה ככל שהם יותר שנו אותנו, כך הם נפלו יותר חזק. זה לא עזר להם, זה אפל, כמו שאנחנו יודעים, הפתולוגיה הזאת מאוד מאוד לא עוזרת לתפקודו של הפרט ולא של של הכלל, לא של החברה. ופה רבי אשלג, אנחנו שוב, אנחנו מדברים פה, זה הקדמה לספר הזו, כלומר ספר הזו שרבי אשלג מפרסם, זה קורה בסוף שנות ה-40, תחילת שנות ה-50 של המאה ה-20. והוא כותב בסוף ספר, בהקדמה לספר הזוהר, מסעיף סמך ועד הסוף, דבר שכל מי שלומד קבלה חייב לדעת בעל פה את המאמר הזה, כי לא נס לכו, זה פשוט, המאמר הזה הוא כל כך אקטואלי היום, ובצורה לא רגילה, לכל אלה שמתפלאים, מה זה הסיפור הזה? מה זה הסיפור הזה? איך אנשים מכל העולם בחימה שפוחה מתנפלים על מדינת ישראל בתור מעצמה קולוניאליסטית וכל כל מיני אפרטייד וכן הלאה, בינתיים שאנחנו מסתכלים על ששדדנו מדינה, ארץ של עם שלם, ככה הסיפור, ולכן צריכים להתמקד, וכמו הסיפור הזה של בן אנד ג'ריז שמראיינת אותה, מראיינת מי שראה את את המייסדים של חברת הגלידה, והם אומרים, כן, זה מדינת ישראל, זה מדינה שהיא ממש לא צודקת ולא וכולי, ואז היא אומרת, כן, אנחנו יודעים שגם באמריקה יש מדינות שיש בהן חוקים, למשל נגד הפלות, למה בן אנד ג'ריז לא מחרים את אריזונה וטקסס וכל מיני מדינות כאלה? אולי זה לא בדיוק המדויק, אבל לא משנה. כלומר, והיא לא שאלה אותם, ולמה יש אומה, למשל, הקורדים, שזו אומה עתיקה עם שפה משלהם ותרבות משלהם, של אלפי שנים, 30 ומשהו מיליון או 40 מיליון איש, והם תחת כיבוש ודיכוי של 100 שנים ויותר, גם של של האיראנים וגם של הסורים וגם של העיראקים וגם של הטורקים וכן הלאה, והורגים בהם ורוצחים בהם ומפלים אותם, ויש אפרטייד בחוק וכן הלאה, למה זה לא מטריד אתכם? וזה שטיבט, אומה עם היסטוריה של אלפי שנים, נמצאת משנות ה-50 בכיבוש נוראי על ידי הסינים שפשוט מבטלים את התרבות שלהם, ולאף אחד זה לא מפריע. לאף אחד זה לא מפריע. ופה, שיש פה אומה ערבית, השטח של 13 מיליון קילומטרים מרובעים, ובתוך ה-13 קילומטרים, מיליון קילומטרים מרובעים האלה, העם היהודי יושב על איזה שרבול קטן של אדמה, ונכון, יש פה גם ערבים, אבל אין להם שום תרבות ייחודית משלהם, אין מה להשוות לתרבות של המקומיים בארצנו הקדושה, לעומת התרבות של טיבט והתרבות של הקורדים, ושלא נדבר על עוד עמים אחרים, ומה עם הקטלונים שהספרדים מדכאים אותם ושודדים אותם וגוזלים אותם וכן הלאה וכן הלאה, שזה אומה בפני עצמה ויש להם ממשלה משלהם וכולי, וספרד וזה לא מפריע לבן אנד ג'ריז ולא לאף אחד אחר, רק שישראל מדכאת וכולי, שפשוט אנחנו יודעים מה זה דיכוי נוראי, אנחנו מדכאים את הערבים בארץ ישראל. אוקיי, אז מה הסיבה לזה? והתשובה, די כך שהם נשיא, נתונה שלנו מוציא השנה, לא, תחילת של 2022, דוח שאומר שעם ישראל בארץ ישראל זה מדינה מיותרת וצריך לבטל אותה. פשוט מאוד. צריך לבטל אותה, ואין שום לגיטימציה למדינת ישראל להתקיים. כלומר, זה ממש מחלת נפש כדי לבוא ולהגיד 7.5 מיליון איש שטוענים שהם חלק מהלאום היהודי בארץ ישראל, הם עוברים עבירה על החוק הבינלאומי, אסור להם להיות פה. אוקיי? כדי להגיד כזה דבר, אתה ממש, ועוד אחרי, לא הרבה זמן אחרי השואה יחסית מבחינה היסטורית, זה ממש קשה מאוד. וההסבר פה של רבי אשלג הוא כזה, וכולנו צריכים ללמוד אותו לעומק ולהבין את המסר. אז שוב, אנחנו קוראים סעיף סמך וב בהקדמה לספר הזוהר. ופה רבי אשלג קורא למאמר הזה שלו, חלוקת כל פרטי העולם לפנימיות וחיצוניות, והחוב, כלומר החוב של כל אחד מאיתנו, החובה של כל אחד מאיתנו, להגברת פנימיות. ודע
שבכל דבר יש פנימיות וחיצוניות. כלומר, בן אדם שחושב בצורה כוללת, שלמה, וזה בעצם תורת הקבלה, שכל דבר ביקום יש לו פנימיות וחיצוניות, יש לו מימד פנימי רוחני, ויש לו מימד חיצוני גשמי, שנתפס על ידי החושים והשכל של חמשת החושים. אוקיי, ולכל דבר יש פנימיות וחיצוניות. ובכללות העולם, כלומר שמדברים על העולם, כדור הארץ והאנושות, נחשבים ישראל, כלומר עם ישראל, זרע אברהם, יצחק ויעקב, לפנימיות העולם, בתורת הקבלה, פנימיות העולם, אלו הם עם ישראל, בני ישראל, בני אברהם, יצחק ויעקב. זה פנימיות העולם. ושבעים אומות העולם נחשבות לחיצוניות העולם, לחלק החיצוני, כלומר, שוב, זה, האנושות היא מהות אחת, אבל יש בה פנימיות וחיצוניות, הפנימיות מתבטאת בעם ישראל, והחיצוניות זה 70 אומות העולם. וכן, גם בישראל עצמם, יש פנימיות שהם עובדי השם יתברך השלמים. כלומר, אנשים שבאמת עושים עבודת השם, זה הפנימיות שבתוך עם ישראל. ויש גם בעם ישראל חיצוניות, שאינם מתמסרים לעבודת השם. כלומר, יש להם עניינים אחרים בחיים שלהם. וכן, גם באומות העולם עצמם, יש פנימיות שהם חסידי אומות העולם, וזה מופיע בהרבה מקומות. ויש חיצוניות שהם הגסים והמזיקים שבהם וכדומה. כלומר, הכלל הזה עובד בכל מקום. וכן בעובדי השם יתברך שבבני ישראל, יש שמקדישים את עצמם לעבודת השם, גם יש פנימיות שהם אלו הזוכים להבין נשמע פנימיות התורה וסודותיה. ויש חיצוניות שהם אותם שאינם עוסקים אלא בחלק המעשה שבתורה. כלומר, כל האסכולה הזאת ביהדות, שמדברת על מספיק, כלומר, מי שהתחיל ללמוד קבלה ונתקל באיזה יהודי דתי מסורתי, מבחינת נורמטיבי, הוא אומר, מה אתה לומד קבלה? חומש רש"י, למדת? שולחן ערוך אתה יודע? מה אתה הולך ללמוד קבלה? מה אתה הולך ללמוד קבלה? ואז אני שואל אותך, אז אותו אחד שלומד קבלה, שואל, ונניח הוא התחיל רק ללמוד קבלה, נניח. אז הוא שואל את אותו יהודי דתי, או רב, תגיד לי, ואתה לומד קבלה? אומר, לא, אני לא הגעתי למדרגה. לא הגעתי למדרגה, אני קודם כל הולך למלא את בטני בשס ופוסקים, וכן הלאה לדעת את זה, ורק אחרי זה. ומי יכול להגיד שהוא הגיע למדרגה שהוא כבר יודע את כל השס והפוסקים בעל פה? אז מתי אני אלמד קבלה? אבל כמו שאמרו לי אישית הרבה אנשים, כשאני אגיע למעלה אחרי 120, לא ישאלו אותי אם למדתי זוהר, לא ישאלו אותי אם למדתי קבלה, שאלו אותי אם אני יודע חומש, אני יודע תורה, אני יודע גמרא, אני יודע את ההלכה, למדתי את השולחן ערוך, זה מה שישאלו אותי בשמיים. זו התפיסה. מה אומר פה רבי אשלג? בבני ישראל אותם שהם עובדי השם יתברך, אבל הם עושים גם רק בחלק המעשי בלבד שבתורה, הם החיצוניות של עובדי, כי הם מסוגלים להתחבר, רק לחלק החיצוני, שזה להתעסק רק עם ההלכה והמעשה וכן הלאה. פה עכשיו הוא נכנס לדבר הבא. כלומר, אנחנו מבינים שהוא עושה פה דיכוטומיה, הוא עושה פה ממש קוטביות בין אלה בעם ישראל, שכן הם מבינים את העבודה של עם ישראל, עבודה רוחנית, עבודה דתית, עבודה של האמונה וכן הלאה. יש כאלה שמאמינים גדולים, אבל הם עסוקים אך ורק בלימוד המעשה, זה נקרא, הם החיצוניות. ויש כאלה שמבינים שיש כוונות ויש פנימיות לכל דבר, אתה צריך להבין בכל מצווה ומצווה, בכל מעשה ומעשה, את הצד הרוחני הפנימי של זה. וזה באותו דבר, פנימיות וחיצוניות. וכן, בכל אדם מישראל, יש בו פנימיות שהיא בחינת ישראל שבו, שהוא סוד הנקודה שבלב. לכל אדם ואדם יש את הפנימיות שבתוכו, אותו חלק שמנסה להתחבר תמיד, ואותו חלק שאף פעם לא שבע אם הוא לא מתחבר להערה רוחנית אמיתית. ולכל אחד יש גם את החיצוניות, לכל בן אדם, שבחינת אומות העולם שבו, שהוא הגוף עצמו. אלא שאפילו בחינת אומות העולם שבו נחשבים בו כמו גרים, כי להיותם דבוקים על הפנימיות, כי הם סך הכל
זה שני חלקים באותו בן אדם, הם דומים לגירי צדק מאומות העולם, שבאו והידבקו בכלל ישראל, כלומר הם ממש יושבים ומדבקים על, על, על הנשמה. אוקיי, מה הוא רוצה להגיד? הוא ממשיך, וביות האדם מישראל, סיף סמך זי. עד כאן יש שאלות? לא. עכשיו פה הוא נכנס לעניין, אז מה זה משנה לנו? ואיך זה קשור בכלל לעניין של אנטישמיות וכן הלאה? הוא אומר כזה דבר. וביות האדם מישראל מגביר ומכבד את בחינת פנימיותו, שהיא בחינת ישראל שבו, על חיצוניותו. כלומר, כשאדם, האדם מישראל הפשוט, האינדיבידואל, הפרט, מקדיש יותר מעצמו, מהכוח שלו, מהשכל שלו, מהאנרגיות שלו, וכל, מהזמן שלו, לפנימיות, לפתח את החלק הפנימי הרוחני שלו, על, והוא מעדיף את זה ומגדיל את זה ומחזק את זה, על בחינת חיצוניותו, שהיא בחינת אומות העולם שבו, שזה החלק הגשמי. הרי כל בן אדם יש לו שני חלקים. יש כמה אתה משקיע בהתפתחות הרוחנית שלך, וכמה אתה משקיע בדברים שקשורים לגוף שלך. אם זה הבית שלך, והאוכל שלך, והכושר שלך, וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי? דהיינו שנותן רוב תיחתו והגיעתו להגדיל ולהיות בחינת פנימיות שבו לתועלת נפשו, בתיחה מועטת בשיעור המוכרח, הוא נותן לקיום בחינת אומות העולם שבו, כלומר לצורכי הגוף. היינו כמו שכתוב על פי אבות א', כתבה וד' וי', עשה תורתך קבע ומלאכתך ארעי. כלומר הפרנסה והפיתוח של הגוף והחיצוניות, זה סך הכל כדי לצאת ידי חובה, העיקר זה עבודת הקבע שלך, זה התורה שלך, זה עבודה רוחנית שלך. כלומר, כשאדם מישראל, הפרט, כך הוא מתנהג, כפי שנאמר מסכת אבות, הנה אז גורם במעשיו, גם בפנימיות וחיצוניות בכללות העולם, שבני ישראל עולים בשלמותם מעלה-מעלה, ואומות העולם, שהם החיצוניות שבכללות, יכירו והחשיבו את ערך בני ישראל. כלומר, מה הוא אומר בעצם רבי אשלג? יש קשר הדוק, מכיוון שכולנו אחד. נרצה או לא נרצה, יהודים, דתיים וחילונים, בני עם ישראל ואומות העולם, כולנו אחד, כולנו אחד, ישות אחת, ולא יעזור, אי אפשר להפריד. אבל מכיוון שאנחנו אחד, זה כמו שקורה, זה אם הפה אוכל, אוכל בקולקל, כל הגוף סובל, כל הגוף סובל, זאת אומרת, כל עבר ועבר, ואם פטיש נופל על הבוהן של הרגל, כל הגוף סובל. הראש, הכאב, אתה מרגיש את הכאב בראש, זה מגיע ישר מהבוהן אל הרגל, אל הראש. אוקיי? וזה כך בעצם כל המין האנושי. כלומר, לכן, כאשר האדם, כל אדם, כל אחד מאיתנו, כמה שהוא יותר משקיע להטות את המשקל, ואת הערך ביומיומיות שלו לכיוון הרוחניות על פני הגשמיות, זה משנה את המשקל בכל המין האנושי. בכל המין האנושי. מה זה גורם? הוא אומר, סך הכל נותן הקדמה, הוא יסביר יותר בפרטות, כלומר כשהאדם מעלה את בחינת הפנימיות שלו על החיצוניות, כלומר שכל מה שהוא עושה, הוא משקיע, הוא עוסק בתורה, כמו שזה אומר, לא לומד תורה. הוא גם לומד תורה, אבל עוסק. כלומר, כל מה שהוא עושה, הוא מסתכל על איך הוא מוציא מזה איזשהו עניין של התעלות רוחנית. אוקיי? באותו רגע שזה מה שאכפת לו, וזה מה שחשוב לכל אחד, כל אדם מישראל, ברגע שככל שהאדם מישראל יותר מכיר בערך הפנימיות שבתוכו, בני ישראל, שהם הפנימיות של אומות העולם, עולים בשלמותם מעלה-מעלה. ואומות העולם שהם החיצוניות, יכירו ויחשיבו יותר בני ישראל. כלומר, כשההכרה של האדם, הישראל הפשוט, הפרט,
שהוא מעריך את הפנימיות שלו יותר מאשר את החיצוניות, גם אומות העולם, שבחיצוניות יעריכו יותר את עם ישראל. זה להיות אור לגויים. ואם חס ושלום להפך, שהאדם הפרטי מישראל מגביר ומחשיב את בחינת חיצוניותו, שבחינת אומות העולם שבו, על בחינת ישראל שבו, כלומר, מה אני צריך להיות רוחני וכולי, אני צריך לעשות הרבה כסף, אני צריך זה, וצריך אפילו בית הכנסת, צריך להיות מפואר, צריך לעשות הרבה כסף כדי לפאר את בית הכנסת, וכולי וכולי, לא שלא צריך, אבל זה העיקר. כלומר, אתה בונה בכנסת מפואר, אבל בכנסת הזה ממש תורה שבתפילות, אף אחד לא אכפת לו כל כך מהתפילה. אכפת יותר מהקידוש, מכל הדברים שהגוף יכול לענות מהם. אוקיי? שלצרינו הרב זה מאוד נפוץ. כשאדם הפרטי מישראל מגביר ומחשיב את בחינת חיצוניותו, שהיא בחינת אומות העולם שבו על בחינת ישראל שבו, וכמו שכתוב בדברים כ"ח מ"ג, הגר אשר בקרבך, דיינו החיצוניות שבו, יעלה עליך מעלה מעלה, ואתה בעצמך, דיינו הפנימיות, שהיא בחינת ישראל שבך תרד מטה מטה. מאוד פשוט, ספר דברים אומר את זה בצורה מדויקת. אתה תראה שהם החיצוניות, קודם כל, בעם ישראל, אותם שהם חיצוניים וגשמיים ולא רוחניים וכולי וכולי, ילכו והתחזקו והשתלטו, ונראה גם כן את האומות העולם שהולכים ומתחזקים וכן הלאה, ועם ישראל הולך ונחלש. אז גורם במסף שגם החיצוניות שבכללות העולם, שהם אומות העולם, עולים מעלה מעלה, ומתגברים על ישראל ומשפילים אותם עד לאפר. ובני ישראל שהם הפנימיות שבעולם ירדו מטה מטה. למה הם ירדו מטה מטה? כי אין להם חשיבות. סמך ח' ואל תתמעזה שאדם פרטי יגרום במעשה מעלה או ירידה לכל העולם. כי זהו חוק ולא יעבור. אשר הכלל והפרט שווים כשתי טיפות מים. אתה לא יכול להפריד. כולנו יחידה אחת. וכל הפרטים זה פרטים בתוך היחידה. כולנו מחוברים יחד. וכל שנוהג בכלל כולו נוהג גם בפרט. יש פה השפעה דרמטית, שאולי אנחנו לא נוכל להכיר בה בשכל, אבל שאם אני מסתכל על סטטיסטיקה, איך סטטיסטיקה יכולה להגיד כמה ילדים יוולדו בשנה הבאה בתל אביב? עובדה שהם יוצרים תחזית וזה די יוצא. כלומר, הם יודעים איזה אישה תיכנס להיריון? לא. אבל הם יודעים שיש איזה... יש איזה משהו בכלל, יש מגמות באוכלוסיות של מיליונים ומיליארדים, שזה משהו שלא משתנה כל כך מהר. אבל מה משנה את זה? מה שינוי של הפרט הוא זה שבסופו של דבר גורם לשינוי בכלל, במסות. ואדרבה הפרטים עושים כל מה שבכלל כולו, כי לא יתגלה הכלל אלא לאחר גילוי הפרטים שבו. ולפי מידתם ואיכותם של הפרטים, ודאי שמעשה הפרט לפי ערכו מוריד או מעלה את הכלל כולו. כלומר, זה הרבה יותר מסטטיסטיקה, אבל עצם הפעולה של הפרט משפיעה על הכלל. ובזה התבהר לך מה שאית בזוהר, מה שמופיע בזוהר. כתוב בזוהר, שמתוך העסק בספר התורה, בספר הזוהר, ובחוכמת האמת, חוכמת הקבלה, יזכו לצאת מתוך הגלות לגאולה שלמה. זה תיקוני הזוהר, סוף תיקון ו. כלומר, זה מופיע זה גם בפרשת נשוא, וזה גם בפרשת בעלותך, יש הרבה מקומות בזוהר שמדברים על זה, בצורה מדויקת במילים האלה, שהעיסוק בספר הזוהר הוא הערבות שהגאולה תהיה ברחמים. שלכאורה, מה הנה לימוד הזוהר לגאולתם של ישראל מבין האומות? סמך ת'. ומהבואה מובן היטב. כי גם התורה יש בה פנימיות וחיצוניות, כמו כללות העולם כולו. כי כל דבר יש בו פנימיות וחיצוניות. בעצם מה זה אומר? על כל דבר שאני מסתכל עליו, אני יכול להסתכל עליו בצורה של פנימיות ובצורה של חיצוניות, שזה תלוי בהתניה האידיאולוגית, התודעתית, שאני מחנך את עצמי, או שאני נותן לאחרים לחנך אותי. מכיוון שאנחנו אמורים להיות בני אדם, בני חורין ועצמאים, אז אנחנו אמורים לבחור איך לחנך את עצמנו, ולא לתת לכל מיני עיתונים או וכולי, לכל מיני, מה שנקרא, דוגמות ממשלתיות או קהילתיות לחנך אותם, אוקיי? אנחנו לא ילדים קטנים בכיתה א'. נמצא גורם בשיעור הזה,
שמעלה פנימיות העולם של ישראל תעלה מעלה על חיצוניות העולם, כלומר ככל שאנחנו יותר ויותר, וכל מי שלומד קבלה יודע, ככל שאתה לומד יותר בספר הזוהר ובחוכמת הקבלה, אתה מתחיל להסתכל על דברים אחרת. אתה חווה את המציאות אחרת. אתה חווה כל דבר אחרת, לא משנה אם זה קידוש של ליל שבת, או ללכת לקולנוע. זה חוויה אחרת לחלוטין. זוגיות, לגדל ילדים, הכל, כל דבר, עבודה, פרנסה, כל דבר, אתה קורא עיתונים אחרת. אתה מסתכל על החדשות אחרת, הכל נראה לך אחרת. מדוע? כי המודעות שלך מסתכלת על הצד הפנימי קודם. ושאתה עושה את זה, אז אתה משנה בתודעה, כל העולם נסחף אחריך. ולכן, ברגע שהפרט, זה שעוסק בתורה, שיש לו אלו שתי מדרגות, ביותו מגביר תרחתו, כלומר את המאמץ, את הריכוז, את הערך יותר חשוב לו, המשמעות הפנימית, מה שרק המעשה החיצוני, אוקיי? ביותו מגביר תרחתו בפנימיות התורה וסודותיה, נמצא גורם בשיעור הזה, שמעלת פנימיות העולם, שהם ישראל, תעלה מעלה על חיצוניות העולם. שהם אומות העולם. התוצאה תהיה, וכל האומות, ברגע שבישראל עולה הערך של הפנימיות והרוחניות, אז אומות העולם יכירו ויודו ויכירו בשבחם של ישראל עליהם, עד שיקוים הכתוב בישעיהו י' פסוק ב', ולקחום עמים והביאום אל מקומם, והתנחלו בית ישראל על אדמת השם. עמים יביאו את עם ישראל ויושיבו אותם. ודרך אגב, כנראה שיש היום הרבה לימוד של זוהר בעם ישראל, מכיוון שיש היום מיליונים, מאות מיליונים של נוצרים, בעיקר האבנגליסטים, אבל לא רק, שמגייסים תרומות וכספים, כי כתוב, ולקחו מביאים והביאו מנקומם, והם תורמים כספים לסוכנות היהודית למחלקת העלייה, כדי לעזור לעלייה לארץ, כי כתוב, הנבואה אומרת, והם עושים את זה. למה, מה הכניס להם בראש? שיש להם חשיבות עצומה והם חייבים לעשות את זה. כנראה שיש פה, כן, הרבה התעוררות של רוחניות בעם ישראל בדורות האחרונים. וכמו כן הכתוב, ישעיה ממתת פסוק ב', כה אמר השם אלוקים, הנה אשא אל גויים ידי ואל עמים ערים ניסי, והביאו בנייך בחוצן ובנותייך על כתף תנשאנה. כלומר, מי יעלה את עם ישראל לארץ? הגויים יעשו את זה. הגויים יגידו, תעלו לארץ, הנה נשלם לכם, וכולי, איזה זכות יש לנו לעזור לכם לעלות לארץ. זה מתי? כאשר עם ישראל מעלת הפנימיות, ואז הגויים מזהים את זה בתור עם הפנימיות, איזה זכות יש לנו לעזור להם לעשות את זה. אבל אם חס ושלום רגע, שהאדם מישראל משפיל מעלת פנימיות התורה וסודותיה, הדנה בדרכי נשמותינו ומדרגותיהן, וכן בחלק השכל וטעמי מצווה, כלפי מעלת חיצוניות התורה, הדנה בחלק המעשה בלבד. כלומר, כשאדם אומר, מי צריך ללמוד זוהר, מי צריך ללמוד קבלה, כתבי ארי, כל הדברים האלה, מה צריך לדעת כוונות? תעשה, העיקר, עשית קידוש, אז עשית קידוש. אז התפללת שלוש פעמים, זה מה שחשוב, לא אכלת את הרעב, העיקר שזה מה שעשית, ועוד עוד יותר טוב, אם למדת, ממש את הפרטי פרטים של כל החומות, אתה מה זה צדיק גדול, אתה הולך ישר לגן עדן. ופה אומר לנו רבי אשלג, ברגע שאדם כל כולו בחיצוניות התורה וההלכותיה והלימוד שלה, הוא משפיל את מעלת התורה, את פנימיות התורה. זה משפיע על כל העולם. ואז התוצאה, ואפילו אם עוסק פעם בפנימיות התורה, הרי הוא מקציב לשעה מועטת מזמנו, בשעה שלא יום ולא לילה, כמו שאתה חס ושלום דבר שאין צורך בו. ברגע שיהודי עוסק כזה דבר, הוא נמצא גורם בזה להשפיל ולהוריד מטה-מטה את פנימיות העולם של בני ישראל. כמו שאתה מתייחס לפנימיות התורה, כך יתייחסו גויים אליך. ולהגביר את חיצוניות העולם עליהם שהם אומות העולם. וישפילו ויבזו את בני ישראל ויחשיבו את ישראל כמו שהיו דבר מיותר בעולם. ואין לעולם חפץ בהם חס ושלום.
דה-לגיטימציה, צריך להשמיד אותם, כל מה שנקרא האנטישמיות הכי מכוערת שיכולה להיות. ולא עוד, אלא גורמים בזה שאפילו החיצוניות שבאומות העולם מתגברת על הפנימיות שלהן עצמם, כלומר כאשר בעם ישראל החיצוניות מתגברת על הפנימיות, אז באומות העולם החיצוניות מתגברת על הפנימיות. ואז הגרועים שבאומות העולם, שהם המזיקים ומחריבי העולם, האלימים, השונאים, האלה שמתאוות הרצח והכוח וכן הלאה, גורמים לחורבנות, מתגברים ועולים מעלה-מעלה על הפנימיות שלהם, שהם חסידי אומות העולם. ואז הם עושים כל החורבן, ואז הם לא מצליחים, כלומר, אותם הטובים שבאומות העולם, אותם בעלי המוסריות והחינוך וכן הלאה, שיש בהם חסד וכן הלאה, לא מסוגלים להשתלט על האלימים שבתוכם. ואז הם עושים כל החורבנות והשחיתות האיומים, שבני דורנו היו עדי ראייה להם. השם ישמרנו מכאן ואילך. הרי לעיניך, כלומר, לא רק שזה משפיע על זה שהעם ישראל מושפל, זה משפיע על זה שכל העולם יש יותר אלימות וגסות רוח ויותר רצח והרס וכן הלאה. מאיפה זה מתחיל? מזה שהפרט בעם ישראל לא מעריך את הרוחניות שלו כמו שהוא מעריך את החיצוניות שלו. הרי לעיניך שגאולת ישראל וכל מעלת ישראל, כל זה תלוי בלימוד הזוהר בפנימיות התורה, ולהפך, כל החורבנות וכל ירידתם של בני ישראל הם מחמת שעזבו את פנימיות התורה והשפילו מעלתם מטה מטה ועשו אותה כמו שהייתה חס ושלום דבר שאין בו צורך כלל. כלומר שאתה רואה באומות העולם שמסתכלים, לא צריך את מדינת ישראל, לא צריך את עם ישראל, אתם רק מפריעים, לא הייתם, היה העולם חופשי. למה? זה תולדה של היחס שלנו אל הרוחניות שלנו. כלומר, אתה רוצה להיות שהגויים יתייחסו אליך בצורה נורמטיבית, לפחות אתה צריך להתייחס אל עצמך כאור לגויים, לפחות אור לעצמך. וזה מה שעכשיו, על מה רבי אשלג בונה את כל התיאוריה המדהימה הזאת? הרי הוא לא מביא את זה בחלל ריק. וזהו שאמרו בתיקונים, גם כתיקוני הזאת, תיקון למד, נתיב תנאינה. אפשר לשאול אחר כך משהו על מה שדיברת? סליחה? על מה שדיברת קודם, שישראל הם יורדים מהפנימיות שלהם, זה גורם לאומות העולם לעלות בחיצוניות שלהם, אבל למה הוא אומר את זה? הוא אמר, יש קשר בין חיצוניות לפנימיות, אז ברגע שפרט בישראל נותן יותר כוח וחשיבות לחיצוניות שבתוכו, זה גורם שבאומות העולם החיצוניים שבהם יתגברו על הטובים שבהם. ולמה, למה הוא עשה את הקשר הזה? אז הוא אמר בהתחלה, כולנו קשורים. זה, כולנו משפיעים זה על זה. כן, כן, אבל יכול להיות שזה הפוך גם, שהם יהיו טובים יותר בפנימיות שלהם, ויעבור לא, את הפנימיות שלהם. רגע, למי יש יותר בסופו, מי יכול לעשות את השינוי? הנשמה או הגוף? הפנימיות או החיצוניות? החיצוניות עושה שינויים? לא, ממתי החיצוניות? השינויים מגיעים תמיד מהפנימיות. אבל לא אומר. אם אין שינוי בפנימיות, החיצוניות גוררת את האדם כל הזמן לרדת מטה מטה, כי החיצוניות של האדם, כולנו מכירים, החלק, בן אדם, תעשה איזשהו מאמץ להוסיף איזשהו טוב בחיים שלך. ישר הגוף אומר, מה אתה צריך להתאמץ, מה אתה משקיע, נכון? אתם לא מכירים את זה? חיצוניות מדרכה, זה לא להתאמץ, להפך, מדרכה, להשאיר מישהו אחר שאין שינוי. או שהמצב הוא גרוע, במקום לקחת אחריות. הרי זה טבע האדם, זה טבע המציאות. שהחיצוניות היא כבדה, ואין בה, והיא נגד שינויים. אנשים מוגשמיים, חומרנים, לא סובלים שינויים. לעומת זה, האנשים שעוצרים את השינויים, זה אנשים שיותר מחוברים לפנימיות שבהם. ובגלל זה הם אלה שיוצאים את השינויים, ואז הם זוכים לקיטון של חרפות וגידופים והתנגדויות. כל מי שניסה בהיסטוריה לעשות שינויים חברתיים, זכה להתנגדויות עצומות, זה תמיד היה נגד, כי רוב האנשים לא רוצים שינוי. הם רוצים את השינוי, שיהיה להם יותר נוח ויותר קל,
להישאר כמו שהם. זה השינוי שהם רוצים. שלא יהיה לכל כך קשה להיות כמו שאני. אני רוצה להיות כמו שאני ולא להשתנות, ושהם ישתנו, ושהם ישתנו. כולנו מכירים את זה בתוך עצמנו. החיצוניות שלנו זה יותר, זה גשמיות, גשמיות לא משתנה. וזהו שמור בתיקונים. פה, ועכשיו השאלה, מאיפה הוא לקח את כל הדבר? כלומר, זה רעיון מדהים, כלומר, שהוא מסביר את העניין של פנימיות וחיצוניות, ואיך הכל קשור בהכל וכל היקום, כל האנושות זה יחידה אחת שלמה. אוקיי? עכשיו השאלה, מאיפה הוא מביא את הסימוכים לך? יש המון סימוכים, הוא לא מביא פה את כולם. אבל הוא מביא אחד המקורות החשובים ביותר. ותיקון למד בתיקוני זוהר, נתיב תאינאינה, דף עין ג' עמוד ב'. וזה לשונו. קומו והתארו לגבי שכינתה, דאית לחון ליבה, בלא סוחלתנו למידה בה. והיא בעינייך הוא קומו והתעוררו, בשביל השכינה הקדושה, שיש לכן לב ריקן, בלי בינה לדעת ולהשיג אותה, אף על פי שהיא בתוככם. ורזת המילה כל אומר קרא. כגון קרנה, היש עונקה. ואל מי מקדושים תפנה? והיא אומרת, מה יקרא? כל הבשר חציר, כולה אינון כבעירן דאכלין חציר. כלומר, כולם הם כמו בהמות שאוכלות חציר. שזה משל מאוד חשוב בזוהר שהוא מסביר את זה. בהמשך, וכל חסדו כציץ השדה, שדרך אגב, זה מישעיהו. כל חסד דאבדין לגרמיו דאבדין, וסוד הדבר, כמו שנאמר בישעיהו, פרק מ' פסוק ו', כל אומר קרא. מה זה כל אומר קרא בישעיהו? שכל דופק בליבו של כל אחד ואחד מישראל. כלומר, הנשמה של כל אחד זועקת מבפנים, לקרות ולהתפלל לרמת השכינה הקדושה, שהיא כללות נשמות כל ישראל. הוא מביא ראייה מה כתוב, מאיוב, היי, פסוק א', קרנה היש עונקה, שקריאה פירושו תפילה. אוקיי? זה מה שהוא אומר מהזור, מביא את זה גם מישעיהו וגם מאיוב, שפה יש איזו קריאה נצחית, של הנשמה, של הפנימיות, שצועקת לקרות ולהתפלל לרמת השכינה הקדושה. מה זה רמת השכינה הקדושה? להרים את עניין הפנימיות, את התודעה של רוחניות באדם באופן אישי פרטי ובקהילה שלו. ומה התשובה של השכינה? קרנה יש עונקה. מה זה יש עונקה? אבל השכינה אומרת, מה יקרה? אין בי כוח, כלומר אין בי כוח להרים את עצמי מאפר. מדוע? בשביל שכל בשר חציר, כולם המה, כי בהמות אוכלי עשב וחציר. כלומר, שעושים המצוות בלי דעת כמו בהמות. מה זה כמו בהמות? מה זה חציר? אז יש את המשל של הזוהר, שהמפורסם שבן אדם שעוסק בתורה רק בחיצוניות, הוא כאילו אוכל חציר. למה אוכל חציר? זה כמו, אומר רבי שמעון, כמו שאתה זורע שדה בחיטה, בסוף העונה, אתה קוצר את החיטה, אתה באמת דש ומפריד בין הגרעינים לבין הטבן, ואתה זורק את הגרעינים ואוכל רק את הקש. אותו דבר בתורה, הגרעינים, זה בעצם תורת הקבלה, זה הפנימיות, והקש, הרי שקוצרים שדה של חיטה, רוב המשקל זה הקש, רוב הנפח זה הקש, הגרגירים זה חלק קטן. אז שאתה נותן את תשומת הלב למה שיותר גדול ויותר תופס נפח, זה אכילת קש, קש וטבן, אומר רבי שמעון. ואז בעצם אתה עושה את המצוות, כאילו אתה מתרכז, רק אתה מסתפק כמו בהמה, שהבהמה, אתה רואה אותה רואה כל ההנאה שלה מלאכול חציר, לאכול קש. כלומר, הבהמה לא חולמת לאכול מעדני גורמה וכו' וכו'. זה כמו העניין שלה, של, כמו שאדם, שטוב לו עם החיצוניות. לא חסר לו הפנימיות. ולכן כל חסדו כציץ השדה. שמה זה אומר? זה מושג מאוד חשוב בזוהר. כל החסדים שעושים, לעצמה הם עושים. כלומר, אפילו שהם עושים חסדים, ונותנים תרומות וצדקות ועוזרים לזולת וכן הלאה,
כל אין כוונתם במצוות שעושים, שתהיינה בכדי להשפיע נחת רוח ליוצרם, אלא רק לתועלת עצמם עושים את המצוות. מה שהזוהר מסביר במקומות אחרים, למה יש אנשים שמקיימים את המצוות כי מפחדים ללכת לגיהנום אחרי שומעים אותו? איזה שטות אומר הזוהר. יש אנשים שמקיימים את המצוות כי הם לא רוצים שהילדים שלהם יהיו חולים. אז הם אומרים, אם אני אקיים מצוות, הילדים שלי יהיו בריאים. יש כאלה שמקיימים את המצוות כי הם מפחדים שהעסקים שלהם לא יצליחו. כלומר, כל למה הם מקיימים את המצוות? טובת עצמם היא השורש. טובת עצמם, הם חושבים כל הזמן מה, איזה אינטרס. בן אדם, הוא לא מניח תפילין, אבל היום הוא הולך לבית משפט, הוא מניח תפילין לעבוד. אז למה הוא מניח תפילין? בשביל לבית משפט. אוקיי? ולא, הם לא עושים את זה כדי מחשבת הבריאה להיטיב לנבראים, ובורא עולם רוצה להשפיע עלינו את השפע האלוקי, ואנחנו צריכים לעשות פעולות כדי למשוך את השפע האלוקי הזה. וזה מה שעושה לו נחת רוח. ואנחנו לא עושים, מי שלא לומד כוונות של המצוות, אומר הרי הקדוש, הוא לא בתוך התחום הזה, הוא בכלל לא בעניין. הוא עושה את זה, הוא עושה פעילות חיצונית, בצורה חיצונית, אין בזה שום התעוררות של הערה רוחנית, זה חיצוני לגמרי. ואפילו כל עינון דה משתדלי באורייתא. כל חסד דעבדין לגמרי עבדין. אפילו הטובים שבהם, שמסרו זמנם על עסק התורה, הם באמת לומדים תורה כל היום וכל הלילה. לא עשו זה, אלא לתועלת גופם עצמם, בלי כוונה רצויה בכדי להשפיע נחת רוח ליוצרם. איך זה יכול להיות? הבן אדם לומד כל היום תורה. איך הוא יכול להיות שהוא... היה פעם תוכנית טלוויזיה, שעשו, הגיע צוות טלוויזיה מדרום קוריאה. דרום קוריאה, הקוריאנים, יש להם השתוקקות להשיג ולהשיג הישגיות, והם אמרו, הנה היהודים, הם כל כך מוצלחים, מה הם עושים שהם כל כך מוצלחים? אז הם שאלו, וכמה אנשים אומרים להם, היהודים, השכל שלהם הוא כזה כי, יש להם, כי הם לומדים גמרא, אז יש להם שכל חריף. ילכו הקוראנים והתחילו לתרגם קטעים מהגמרא, קלים, והיום, וזה חומר ללימוד בבית ספר. הגיע הצוות של הטלוויזיה של דרום קוריאה, לצלם את היכלי התורה, נכנסו לישיבת פונוביץ' בבני ברק, ובאלם הם רואים שמה, את האלפים של התלמידים שיושבים על לימודם ולומדים מהבוקר עד הלילה, הם בהלם, איזה חוכמה עצומה. ואז הם מתחילים לראיין את התלמידים, ושואלים את התלמידים, למה אתה לומד את התורה? מה זה עושה? בשביל מה? הוא אומר, זה פשוט, זה עושה לי מבחינה שכלית. אומרים התלמידים, בישיבת פונוביץ', שכלית זה עושה לי, זה ממש מגרה לי את השכל, ויש לי הנאה שכלית עצומה מזה. אז שואל, סליחה, האם אתה לומד תורה? לא, אני עושה את זה כי זה נותן לי הנאה שכלית עצומה, הם באים לראש הישיבה. הקוראנים ואומרים לו, זה מה שהתלמידים שלך אמרו. וראש הישיבה אומר, לא, הם באמת לומדים כדי לעשות נחת לרוח, לבורא וכל, אבל זה לא מה שהתלמיד אמרו. דרך אגב, אני גם פגשתי כאלה בישיבת מיר, שהיא עוד יותר גדולה בירושלים, זה כמה הם 10,000 איש. אוקיי? וגם כן, אמרו לי תלמידים, אני עושה זה בשביל ה... זה נותן לי המון, המון מילוי שכלי, שפשוט השקלה והטריה וכו', רגע, ומה אם נתחבר לאורות רוחניים? הם לא יודעים על מה אני מדבר. זה בדיוק מה שהוא אומר כאן. הזוהר. באור זמנה, באותו זמן, רוח הולך ולא ישוב לאלמה. ודי רוחה דמשיח. בעת ההיא נאמר על הדור, על אותו דור שעוסק בתורה רק בחיצוניות, אם כבר הוא עוסק בתורה, רק בחיציוניות, כתוב בתהילים, הנחת פסוק למתת, רוח הולך ולא ישוב לעולם. לנו רוח המשיח הצריך לגאול את ישראל מכל צרותיהם, עד לגאולה השלמה, לקיים מה כתוב, מה שכתוב בישעיהו, י' א' ת', כולם מכירים את ההתחלה, וגר זאב עם כבש ונמר עם דיר, בץ וכולי, וחיטטו את חרבותם לעיתים וחניתותיהם למזמרות, כל הפסוקים היפהפיים האלה, אבל איך זה מסתיים? ומלאה הארץ דעה את השם, כמים לים מכסים. כלומר, אם אין את הדעה שזה חוכמת הקבלה, הדעת הפנימית, אז לא יהיה שלום בעולם. לא יהיה שלום בין החיצוניות ובין הפנימיות. בין אומות העולם ביניהם לבין עצמם,
ולא ביניהם לבין עם ישראל, ולא בין עם ישראל לבין עצמם. הרוח הזה נסתלק לו והלך ואינו מאיר בעולם, אומר הזוהר. ויילון, מן דגרמין דיזילי מן אלמה, ולא יטוב לאלמה, דילי נינון דעבדי לאורית היבשה, ולא בען השתדלה בחוכמת הקבלה. אוי אליים, תרגום, אוי אליים לאותם אנשים הגורמים שרוחו של משיח יסתלק וילך לו מהעולם, ולא יוכל לשוב לעולם, שהם מהם עושים את התורה ליבשה. לא, אין שום רוחניות, אין קבלה, אין מטפיזיקה, אין כלום, זה רק רמב״ם, זה רק צריך, רק תעשה את זה כי כתוב וכולי, לא צריך יותר מזה. ומי אנחנו, שאנחנו מקובלים גדולים, שאנחנו נתעסק עם כוונות ומדיטציות, כלומר, בלי משהו לחלוכית של שכל ודעת, כי מצמצמים רק בחלק המעשי של התורה, רק בחיצוניות, ואינם רוצים להשתדל ולהבין בחוכמת הקבלה, לידע ולהשכיל בסודות התורה ותמי המצווה. ויילון דגרמים עניותה וחרבה וביזה והרג ואובדן בעלמה. אוי להם, שהם גורמים במעשיהם הללו, שיהיו עניות וחרב, מלחמות, וחמאס וביזה והריגות והשמדות בעולם, כך אומר הזוהר. למה? אמרנו. הוא מסביר. עכשיו, הוא מיישב עכשיו מה שאמרנו קודם עם מה שהזוהר אומר. ותן דברים כמו שבארנו, שביות כל עוסקי התורה מזזלים בפנימיות שלהם, בפנימיות התורה, ומניחים אותה כמו דבר שאין צורך בו בעולם, ויעסקו בה רק בשעה שלא יום ולא לילה, והם בא כי עברים מגששים קיר, הם לא כל כך מתמצאים בזה, והם מתייחסים בזיזול לספר הזוהר ולחוכמת הקבלה, שבזה הם המגבירים את חיצוניותם עצמם, דיינו את תועלת גופם, וכן חיצוניות התורה, הם המחשיבים על פנימיות התורה. אז הם הגורמים במעשיהם הללו שכל בחינות החיצוניות שישנן בעולם, מגבירות את עצמם על כל חלקי הפנימיות בעולם. יש, כולם מכירים את העיקרון של של ההולוגרמה, שמה שקורה בפרט אחד, בפרט אחד, זה מתפשט בכל הפרטים, בכל חלקי ההולוגרמה. ברגע שזה קורה פה, זה משפיע בכל העולם, בכל העולם החיצוניות מגבירה את עצמה לפנימיות. כל אחת לפי מהותה, כי החיצוניות שבכלל ישראל, דיינו המאה הארצות שבהם, הבורים והמאה הארצות מתגברת ומבטלת את הפנימיות שבכלל ישראל. ואז יכול לעבור שר בממשלת ישראל ואומר את כל הדתיים לזרוק במריצה, לא צריך, הם גורמים נזק, הם גורמים כל הבעיות של יוקר המחיה, זה רק בגלל הדתיים. מאיפה זה בא? רבי אשלג פה קבע את הנוסחה, פשוט מאוד. ואז דיינו לכן, כי החיצוניות שבכלל ישראל, לנו המאה הארצות שבהן, מתגברת ומבטלת את הפנימיות שבכלל ישראל, שהם גדולי התורה, וכן החיצוניות שבאומות העולם, שהם בעלי החורבן שבהם, מתגברת ומבטלת את הפנימיות שבהם, שהם חסידי אומות העולם. גם אצל הגויים הם סובלים, כי הטובים שבגויים לא מצליחים להשליט את המרות שלהם, על המשחיתים והרסניים ובעלי האלימות והחרב. וכן חיצוניות כל העולם שמות העולם מתגברת ומבטלת את בני ישראל שהם פנימיות העולם. ובדור כזה, בדור כזה ששוב, יש השפלה עצומה לפנימיות של היהדות, כלומר לפנימיות של הסתכלות על החיים, כל בעלי החורבן שבמות העולם מרימים ראש, ורוצים בעיקר להשמיד ולהרוג בני ישראל. דיינו כמו שאמרו זל, ביבמות, זה גמרא בכלל. אין פורענות באה לעולם אלא בשביל ישראל. סליחה? מה, אתם משאירים את עם ישראל? כלומר, כל האנטישמים שאומרים, כל הצרות בעולם זה בגלל ישראל, אז בעצם זה מה גמרא? זה מה זוהר? לנו שכמו שאמרו בתיקונים הנעל, בתיקוני זוהר, שהם גורמים עניות וחרב ושוד והריגות והשמדות בעולם כולו. ובעם ישראל הם גורמים שהחיצוניים והמחריבים והמזיקים משתלטים, ואלה בעלי הדעת הרוחנית אין להם בכלל דעה, ואין להם שום חשיבות. ואחר שבעוונותינו הרבים נעשינו עדי ראייה לכל האמור בתיקונים הנ"ל, ולא עוד אלא שמידת הדין פגע דווקא בטובים שבנו כמו שאמרו זל, ובבא קמא דף סמך עמוד א', ואינה מתחלת אלא מן הצדיקים תחילה, אותה פורענות.
ומכל הפאר שעל לכלל ישראל בארצות פולין וליטא וכולי, לא נשאר לנו להשרידים שבארצנו הקדושה, תבינו, הוא כותב את זה מיד אחרי השואה. הנה מעטה מוטל רק עלינו שרית הפלטה לתקן את המובת החמור הזה, וכל אחד ואחד מאיתנו שרידי הפליטה יקבל על עצמו בכל נפשו, ומעודו להגביר מכאן ואילך את פנימיות התורה, וליתן לה את מקומה הראוי, כחשיבותה על מעלת חיצוניות התורה. ואז יזכה כל אחד ואחד מאיתנו להגביר מעלת פנימיותו עצמו. דהיינו בחינת ישראל שבו, שהיא צורכי הנפש, על בחינת חיצוניותו עצמו, כשאנחנו מכריעים את הקף ביומיום שלנו, לצד של החשיבות של הערכים הפנימיים האלה והרוחניים האלה, בכל מהלך וכל פעולה שלנו, ברגע שהפנימיות מתגברת על החיצוניות, שהיא בחינת אומות העולם שבו, שהיא צורכי הגוף, יגיע הכוח הזה גם על כלל ישראל כולו. עד שהמאה הארצות שבנו, כלומר אותם מבני מעם ישראל שהם לא רוחניים, ולא מבינים שהם רוחניים, יכירו וידעו את השבח והמעלה של גדולי ישראל עליהם, וישמעו להם ויצייתו להם, וכן פנימיות אומות העולם שהם חסידי אומות העולם, יתגברו ויכניעו את החיצוניות שלהם שהם בעלי החורבן, וכן פנימיות העולם שהם ישראל יתגברו בכל שבחם, ומעלתם על החיצוניות של העולם, שם האומות, ואז כל אומות העולם יכירו ויודו במעלת ישראל עליהם. ויקמו הכתוב, לא במעלת ישראל עליהם, כמו שאומר רבי אשלג במקום אחר, בעניין של שלטון של גופות על גופות. זה אומר רבי אשלג, מי שחושב ככה, הוא ממש יצא מדעתו. זה, אלא להבין שאת הערך הרוחני שעם ישראל יכול לתת לעולם. ואז יקיימו הכתוב בישעיהו י"ד פסוק ב' ולקחו עמים והביאו ממקומם והתנחלו בית ישראל על אדמת השם. שהעמים יביאו אותנו להתיישב בארץ. לא, שהם לא יגידו שכל התיישבות בארץ היא בלתי חוקית לפי החוק הבינלאומי. וכן בישעיהו ממתת כף ב' והביאו בנייך בחוצן ובנותייך על כתף תנסנה. וזהו שמו בזוהר פרשת נשוא דף קוף כף ד' עמוד ב' וזה לשונו. בהאי חיבורה דילך דיור ספר הזוהר. שמשה רבינו, שהלילה זה זין באדר א', שמשה רבינו בא ואומר לרבי שמעון בר יוחאי, בהי חיבורה דילך, בזה הספר שלך, שהוא ספר הזוהר, שהוא הפנימיות, יפקון בי מן גלותה ברחמי. עם ישראל עם הזוהר יצאו מן הגלות ברחמים, ולא צריכים ניסיון, ולא צריכים סבל ואיסורים. דיינו כבואר, אמן, כן יהי רצון. שאלות? זה כאב ליבו, הרי הוא ברח, רבי אשלג ב-1918 מסתובב בכל רחבי פולין ומדבר עם רב אחרי רב ואומר להם כמה חשוב ללמוד עכשיו את הזוהר, כי יש גזרה עצומה שמאיימת על עם ישראל, והוא לא כלום. שנה שלמה הוא מסתובב. ב-1919 הוא אומר, הגזרה כבר נגזרה, אין מה לעשות, חייבים לפנות את אירופה. יש 20 שנה לברוח. 20 שנה אחרי כן, 1939. ורבי אשלג פשוט, הוא מנסה לארגן קבוצה גדולה בוורשה של חסידים לעלות לארץ. הם עושים, מתארגנים יחד לאסוף כסף ולקנות בתים, בתי עץ מודולריים בשוודיה שאפשר ללות אוניות, להביא לארץ ולבנות בתים בלי, אין צורך לחפש חומר בנייה. והרבנים המקומיים בוורשה מפרקים את החבילה, מאיימים על האנשים, בסופו של דבר רבי אשלג נמלט על נפשו, עולה לירושלים ב-1921, ומתחיל ללמוד וללמד את הזוהר שם, בירושלים. עכשיו, הנה, אחרי שכל זה, הוא רואה בכל בעיניו את זה, ועכשיו הוא כותב את הדברים האלה ומר לי בדם ליבו. אוקיי, תבינו את העבודה הרוחנית של כל אחד מאיתנו, כמה זה חשוב לכל העולם. תודה רבה. תודה רבה, שאול. תודה רבה. שלום לשאול. שאול, רק רציתי להגיד משהו, שנודע לי כשהייתי בעיראק, כי בקוראן שיש עכשיו בארץ ישראל, בסיני, הציעו שני פסוקים,
כמות שהם טוענים שזה אסור להצליח לאף מילה בשם, שפסוקים האלה מדברים שהאללה שלהם צריך להביא יהודים למקום ולתת להם לחיות שם. כלומר, תורש פעש חוסר. לא הוציאו את זה בקוראן, זה קיים. מופיע בקוראן שארץ ישראל שייכת לעם ישראל, וזה כתוב בקוראן, לא הוציאו את הפסוקים האלה משם. כן, לא, שאלתי כמה מוסלמים, לא מכירים את זה בכלל, אוקיי? ברור. כל זמן שאנחנו לא מכירים את זה, למה שהם יכירו את זה? אוקיי, תודה רבה לכולם. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה.